עם ישראל קרוי היום על שם שבט יהודה. זה לא רק בגלל שבבית שני עם ישראל קרוי יהודים על שם יהודה, וזה לא רק בגלל שעם ישראל שחזר לארץ, בעיקר בבית שני חזרו שבט יהודה ובנימין שהם גלו מירושלים, אלא כמו שבעל חידוש הערים אומר, על שם יהודה פעם עוד את השם, על שם הכרת הטוב לבורא עולם. שלושה דרכים מביאים את האדם לעבודת השם. אחד הדרכים הוא די מסחרי, כמו שאומרים חז"ל, על כן יאמרו המושלים בואו חשבון, בואו נחשוב חשבונו של עולם, שכר מצווה כנגד הפסידה. אמנם זה אדם מקריב, אתה מפסיד, אבל תראה את השכר הגדול, וההפך, אתה הפסד מהעבירה כנגד של שכרה, מה שאדם נהנה מהעבירה, גם הוא מפסיד. זה מסחרי, אדם עושה חשבון, מפסיד, הקדוש ברוך הוא יכעס עליו, יעניש אותו, זה, או שייתן השכר בעולם הבא, זה די מסחרי, זה כמו שרמח"ל אומר במסילת ישרים, שזוהי התחלה לאנשים הפשוטים שעדיין לא הגיעו להכרה אמיתית, אז מתחילים לדבר איתם על השכר והעונש. הרמב״ם לעומת זאת, יש לו מדרגה גבוהה מאוד בעבודת השם, אומר, הוא עושה אמת מפני שהיא אמת, לפחות תשובה. הרמב״ם בעצמו מציין שלא כל אחד מגיע למדרגה גבוהה כזאת. לעומת זאת, חובת הלבבות אומר יסוד גדול, והוא יסוד שמתאים גם לאדם הקטן ביותר, גם לאדם הגדול ביותר. שהרי הרש"י אומר במסכת בבא קמא, למה אנחנו אומרים אין אדם מעיז פניו בפני בעל חובו, הוא לא מעיז לכפור, לשקר. למה? אומר רש"י, מפני שעשה לו טובה. זאת אומרת, אם הוא בן אדם, עוד משהו בן אדם, הוא לא יכול לכפור בטובה שעשו לו. ולכן גם יוסף, אנחנו רואים שהוא עמד להתמודד מול ניסיון קשה מאוד, אשת פוטיפר מטרידה אותו כל הזמן. מה הוא אומר לה, לאשת פוטיפר? מה הוא אומר לה? אני לא יכול להיות כפוי טובה לאדון. הרי האדון איננו גדול בבית ממני, ולא חסך רק אותך בת שאת אשתו. אישה שהיא בוגדת בבעלה, אישה שהיא רעה כל כך, ומה אומר לו יוסף? אני לא יכול להיות כפוי טובה, את צריכה להבין את זה. אפילו אישה כזאת פשוטה חייבת להבין את הנקודה הזאת של הכרת הטוב, שאי אפשר להיות כפוי טובה. ולכן רש"י אומר, אין אדם מעיז פניו בפני בעל חובו, כל זמן שהוא בן אדם, הוא לא יכול להיות כפוי טובה. הדבר הזה של כפוי טובה אמנם זה לא פשוט. היהודים, כמו שאמרנו, נקראים על שם יהודה, הם מכירים טובה. אנחנו זוכרים דברים שקרו, אומות העולם היו כפויי טובה לא פעם גם. אחד מהדברים הכי כואבים על כפיות טובה זה של הערבים. בפרעות חברון, בתרפ"ט, הערבים שחטו שם את היהודים. בשעה שהיהודים הביאו להם פרנסה, הם הביאו שם ברכה לעיר, הביאו איתם רופאים, הביאו שם רפואות, ולכן הכפיות טובה שלהם בלטה מאוד להם. אותם אנשים שנהנו, התפרנסו מהיהודים, נהנו, הרסו גם את הבית חולים שהיהודים בנו בחברון, לטובת הערבים, גם הערבים נהנו בזה, הם לא התחשבו בכל זה. זאת אומרת, המעלה המיוחדת של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא הטביע בנו הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. כדי להבין את הנושא הזה יותר לעומק, אנחנו ניקח את פרשת השבוע ונלמד אותה. במכות, משה רבינו צריך לעשות סימנים למכות. המטה אשר בידו, כתוב על זה דצה חדש באחד. כל 10 מכות מצוינים על המכות. את המכות האלה היה צריך לעשות סימנים.
אומר משה רבינו לאהרון, אהרון, הוא מכה את היאור, הוא מכה את האהרון. לא משה, מדוע? הוא ניצול על ידי היאור, הוא ניצול באפר, התמין את המצרי באפר, הוא לא יכול לקוד את אפר מצרים, הוא לא יכול לקוד את המים. פה אנחנו נבין מה זה עומק המציאות של הכרת הטוב, כמה זה עמוק לקרות אותו. המים לא הצילו אותו, אמא שלו הצילה אותו, ששם אותו בתיבה בתוך היאור. בת פרעה לקחה אותו משם, לא המים. אם הוא יתן להם מכה ויביא את דם, את מכת דם עליהם, הם לא ירגישו, הם לא ידעו, המים. לא עפר הארץ הציל אותו כשהוא התמין, הוא התמין את המצרי בתוך העפר. לא עפר עשה כלום, עפר גם לא ידע כלום. אבל חיוב הכרת הטוב הוא כל כך עמוק שצריך האדם יצד עצמו להרגיש, לא בגלל שהשני יכיר את הטובה, ידע את הטובה, אלא אני חייב. משה רבינו מרגיש שהוא חייב לאפר, הוא חייב למים. הוא אמר, הם לא עשו בכוונה, הם לא יודעים. בכל זאת, קיבלתי תועלת מהם. הגמרא בבבא קמא קוראת לזה בור ששתית ממנו מים, אל תשדה בי קלה, אל תזרוק שם גוש אדמה. אנחנו, הסגנון של בני אדם יותר, אולי יש את זה גם בלועזית, אבל בור ששתית ממנו מים, אל תזרוק בו אבן. זה לקוח מהגמרא. הגמרא משתדלת יותר להגיד קלה, קלה זה גוש אדמה, כי זה נמס בתוך המים וזה מלכלך את כל המים, יותר מאבן. אבן זה פחות, אולי דווקא המשל האנושי, אולי עוד יותר עמוק, אפילו אבן, שזה לא מלכלך כל כך, רק, זה רק ביטוי להכרת הטוב, לכפיות טובה. ברוסית זה לא צירוק, לבאר. לבאר, זאת אומרת, האנושות גם מכירה בנושא הזה. עכשיו אנחנו רק נספר לכם סיפור, הלכה למעשה, שנהג אחד מגדולי ישראל, זה היה רבי יצחק אלפסי, שנהג, כמו שמשה רבינו לא יכול היה לקוט את המים ואת האפר, הריף היה דבר דומה לזה. מה היה? הריף חלה פעם אחת. הריף היה גדול עולם, וכמובן שכולם דאגו, חיפשו רופא טוב, עשו את כל מה שאפשר להשתדל לרפות אותו. והנה הגיע גם רופא ברוך השם, שאומר שיש לי עצה ודי פשוטה. היום אנחנו לא נבין את החידוש של זה, אבל אני מניח שאולי אתם עוד זוכים לנושא. אולי אתם זוכים עוד מרוסיה, כשאני הייתי ילד, המים לא היה דבר פשוט. אנחנו, לא היה אמבטיה, אמבטיה, בניה, אולי היה לכם ברוסיה, ופה היה מקווה, אתם יודעים איך היה במקווה, איך היינו מתרחצים במקווה, לא טוש, לא היה מקלחת. היה בור מים שטובלים, מזה היינו לוקחים בכלי קצת מים לשטוף, אחרי זה שמים סבון, ואחרי זה כמעט פעם תקדים ושוטפים את הסבון וכך נרוסים למקווה. בבית לא היה אמבטיה, אין דבר כזה. אמבטיה? איפה היה מים בין? היום אנחנו כבר לא מבינים על את הגמרא הזאת, בגלל שיש לנו היום פה אמבטיה, אפילו מים חמים כל הזמן בגלל הדוד שמש, כל הזמן חם. אנחנו אצלנו זה לא, לא, אבל פעם, מי שזוכר, אני זוכר את הילדות שלי, כשהיינו מתרחצים במטבח, לוקחים קערה, מחממים על הפרימוס קצת מים, וזה היה הרחיצה שלנו. חוץ מה שהיה מקווה, וגם במקווה לא היה מקלחת. אלא, ולכן זה היה חידוש, היה שיר גדול שהיה לו אמבטיה בבית. הרופא אמר שזה לעשות אמבטיה חמה כל יום. מצאו, היה שיר כזה. השיר הזה לקח את הריף אלו בביתה, ועשה לו אמבטיה חמה בכל יום ויום, וככה הוא התרפא. השיר הזה היה עם לב טוב, אבל הוא חתם ערבויות, הוא חתם לאנשים כל מיני ערבויות. אתם יודעים שזה לא כל כך פשוט לחתום ערבויות. הגמרא
אומרת רע, ראה את הרע, תבוא למי שחותם ערבות. צריך לפני שעושים ערבות, צריכים לעשות חשבון טוב. אם אני מוכן לשלם את החוב הזה, או לא, אם אני מסוגל לשלם, לא מסוגל לשלם. בגמרא כתוב שמה, נזהר מהערבות. האדם הזה כנראה לא נזהר מספיק, וחתם הרבה ערבויות. ואנשים לא שינו את הפרות, באו וגבו ממנו. גבו ממנו עד שהוא נשאר בלי כלום. הגיעו לדירה שלו. הדירה עם אמבטיה חמה, יום יום. לכן הזמינו את הריף. כי זה, אצלנו היום זה דבר פשוט, שיש לנו אמבטיה רגילה, זה כלום. אבל בזמנם, כמו שהסברתי, זה היה דבר חידוש גדול. לא ידעו להעריך את השווי שלו. אז רצו שהריף גדולתו, גם כן הסתתף איתם בשומה, לעשות חשבון כמה זה שווה. אמר להם הריף, לא עדוד ולא אשום, אני פה התרפאתי, אני לא יכול, אצלי זה שווה מיליונים, אני לא יכול לשפוט את זה. לא יכול. הכרת הטוב של הריף, אומר, גרמה לו, שאומר, אצלי האמבטיה הזו, הדירה עם האמבטיה שווה אצלי כל עון של בעולם, אני לא יכול לשאול אותה, זה לא, אני לא מתאים לתפקיד. כך אומר הראשית, אני קובע את זה בבקם, מביא את הסיפור הזה, ומשייך את זה למשה רבינו כאן. כמו שמשה רבינו לא יכול להכות את היאור ואת האפר, הריף אומר, אני לא יכול למדוד כמה הבית הזה שווה. תזמינו את הריף כי זה היה חידוש, כמו שהסברתי לכם. בזמני, היום אנחנו לא רואים את החידוש, אבל אני כן יודע מה החידוש, בית עם אמבטיה, זה לא דבר רגיל. לכן הזמינו את הריף לדין תורה הזה, שישפוט את הדברים. אולי היה מוכן, אמרה, אני לא מסוגל. כן, תקדמי, הבאתי. פה אנחנו נבין, למה הקדוש ברוך הוא הטביע את הכרת הטוב? והכרת הטוב הוטבעה לא רק בבני אדם, גם בעלי חיים. יש סיפור בירושלמי, במסכת תרומות פרק ח', שני סיפורים, ואני אשלים לכם ללמוד סיפור מרוסיה. סיפור, פעם היו נחשים מסתובבים בבתים גם כן. יש נחשים בארץ. אנחנו לומדים בפסחים חף-אלף, כתוב בחף-אלף שיש שכר לכלובים, שמשליחים להם טרפות. כן, זה מצדנו, זה מצדנו. אני מדבר שהנחש עצמו מרגיש שקראת טוב, איך זה קרה. יש נחשים שחורים בארץ, יש שני סוגים. בדרום זה נחש ארסי, זה מסוכן זאב. בצפון זה נחש ביתי. החקלאים יודעים להעריך אותו. אנחנו ודאי נפחד שיהיה נחש יסתובב אצלנו בבית, אבל החקלאי שיודע כמה זה חשוב, זה אוכל את כל העכברים ואת כל המזיקים של השדה. היה לו נחש כזה בבית. הנחש הזה רואה שיום אחד נכנס נחש ארסי לתוך הבית ואכל מהאוכל שהיה לשולחן. בא בעל הבית, רוצה להמשיך לאכול מהאוכל לשולחן, הוא לא ידע שנחש ארסי כבר אכל שם. בא הנחש וזה התחיל ללכלך את זה. בעל הבית התחיל לכעוס עליו. הוא ראה שבעל הבית לא מבין מה שהוא רוצה. הוא קפץ לתוך הצלחת ולא נותן לו לאכול. כך הוא הציל אותו. עוד יותר מספר המדרש, פעם נחש שתה מהחלב של הרועים, של הכלב של הרועים, ראה שהנחש שותה מהחלב. בא בעל הבית לשתות מהחלב, הוא נבח ונבח, ובעל הבית לא מבין מה רוצה ממנו. הוא כבר כמעט שם את זה בפה את הקנקן עם החלב, זינק הכלב ושתה את החלב, ומת. עשו לכלב מצבה, שמו לו מצבה, הכלב הזה אחר כך. אבל הכלב, טוב, זה כלב, כלב זה כמו לב, אנחנו רואים שהכלב נאמן מאוד לבעל הבית שלו. אבל אני אספר לכם סיפור, לא בעל הבית, פה זה נחש אולי בעל הבית, פה הכלב זה בעל הבית. אספר לכם סיפור מה שהיה ברוסיה. לא יודע מתי זה, שנה זה היה, אבל קראתי בזה ספר של הרב קורמן, ספר רבולוציה ביהדות, מספר סיפור מאוד מעניין, בקשר לכך. ברוסיה, הציידים היו חופרים בורות, מכסים את זה בענפים, השלג שכל הזמן יורד, מסווה את זה שאף אחד לא יכול לראות מה קורה למטה שיש בור. היה בור כזה, שומר יערות, עבר על הבור ונפל פנימה. עוד לא הספיק לבדוק את הרגליים, את המכה שקיבל, אם זה שבר לו את הרגל, לא שבר את הרגל, הוא רק מרים את הראש, הוא נחרט כולו, לפניו נפל דוב לבן בתוך הבור. הדוב הלבן הוא הרבה יותר מסוכן מכל הדובים האחרים. הוא קורא פני אדם גם. אני בטוח שאפילו שהיה גוי מסתובב מרביד איתו.
הנה הדוב מתקרב אליו, מסכן, דוב בא, נשען על הקיר, מה הוא יכול לעשות? אבל הדוב לא טרף אותו, אלא שם את שני הכפות על הכתף שלו, כמעט שהתרסק, זה 250 קילו, כמעט שהתרסק, אבל כמעט שהוא נשען על הקיר, החזיק מעמד, הדוב תפס את שפת הפור ויצא החוצה. טוב, ברוך השם, מה יהיה הלאה? הוא תקוע שם בפור, הוא יודע מאיפה הוא. לא יותר מדי זמן, הוא רואה שמישהו משרשל עץ לתוך הבור שיוכל ללכת, לטפס לזה ולצאת החוצה. הדוב קרת עץ, גלגל את זה פנימה כדי שהוא יוכל לצאת החוצה. זאת אומרת, הקדוש ברוך התביע קרת הטוב גם, גם בבעלי החיים. פה זה לא בעל הבית שלו. ידע שהוא קונה חמור אבוז בעליו, פה זר, סתם דוב שניצול על ידיו, יכול להשפיע עד כדי כך. ולכן, מי שאין לו את הכרת הטוב, זה בעיה גדולה. הגמרא במסכת בבא קמא אומרת, אדם שמת, הגוף מתפורר, נשארים העצמות. אבל אחרי 7 שנים, השדרה של האדם עלולה להפך להיות נחש. למה? אומר התוספות, הוא זלזל בתפילה, לא קרא במודים, ובקריאת מודים זה מתכופף בבת אחת כמו מקל ומתרומם לאט לאט כמו הנחש שמרים את הראש. זלזל בתפילה, מזלזלים בגוף שלו. למה הקשה רימה למת כמחת לבשר החי? בגלל שזה ביזיון לגוף, לא שזה כואב פיזית. ברגע שכבר אדם מת, אין זרמי חשמל, אין עצבים, אין כלום, אבל הנשמה היא השותפת של הגוף. היא חשה את הזלזול של הגוף. אז אם מזלזלים בשדרה שלו, זה זלזול כיוון שהוא זה מידה כנגד מידה. הוא זלזל בתפילה, אז הגוף שלו יהיה מזולזל. ככה לומד התוספות. מביא את התוספות שיטת ראשונים אחרת. היות ובשדרה יש את העצם הלוז, שממנו יקום אדם לתחייה. אם השדרה שלו תהפך להיות נחש, אז הוא לכאורה לא יקום לתחיית המתים. שהתוספות זה לא נראה לו הגיוני. שיקבל עונש כל כך חמור בגלל שהוא לא מתכופף בתפילת המודים. לדעתי הפירוש הוא פשוט בדברי התוספות. אלה הראשונים שהבינו שבאמת, מה זה קריאה במודים? זה לא סתם פעולה טכנית. קריאה במודים זה אקט התבטלות לבורא עולם על כך שהוא עושה לנו כל כך הרבה טובות. מי שלא קורא במודים הכוונה, מי שלא מכיר טובות הבורא יתברך, לא מוכן להודות לבורא יתברך. אדם כזה, חסר לו הבסיס הראשוני של עבודת השם. זה לא כל כך פשוט. סיפרו לי שבאנגליה היה דבר מאוד מעניין, בית ספר מאוד מעניין. לא יודע אם זה בית ספר יהודי, בית ספר גוי, הכל פנים. בית ספר שרצו לחנך את כלי אדם לדעת, ליהנות מכל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. מה עשו? יום אחד, כל הילדים קושרים להם את העיניים, נותנים להם להסתובב עם עיניים קשורות כמה שעות, אחר כך מתירים אותם, או איזה שמחה, רואים כעת. יום אחד קושרים להם את היד, שלא לא יוכלו לבוא, אחר כך משחררים להם את היד. כך עשו להם כל מיני איברים, כדי להראות להם, שתדעו, ככה, כשאדם מקבל את הכל מן המוכן, הוא לא שם לב לכל הדברים האלה, כמה להודות לבורא עולם, כש... עושים לו בעיות, אז הוא מתחיל להבין כמה זה חשוב. אז אם לא קרה במודים הכוונה, איננו מבין חיוב הכרת התורה לבורא עולם. וזה, אני אסביר לכם מה ששמעתי ממורי ורבי רב חיים שמואלביץ. רב חיים שמואלביץ הסביר לנו מאמר בגמרא. מאמר חשוב מאוד בגמרא. זה יסביר לנו את, את הנושא הזה. הגמרא אומרת ככה, בסוף בית ראשון הייתה ירידה גדולה מאוד. מלכי ישראל, יהודה התדרדרו עד שפל של כמוהו. עשו עבירות להכיס, עבירות הכי חמורות ולהכיס. כל מיני דברים נוראים ולהכיס. הגמרא מספרת שמה ששאלו אותם מה זה יש לכם כזה יצר הרע? ונגד הטבע האנושי כל הדברים. אמרו, לא, אין לנו יצרה, אלא אנחנו רוצים להרגיז את בורא עולם. כל המטרה היא רק להרגיז בורא עולם. עשו כל העבירות הכי חמורות. מנשה כדר השרה את ההסכמות, הוא חתך את
לקח מספר התורה, חתך כל מקום שכתוב שמו של אלוקים וכתב שם של עבודה זרה. הכניסו לתוך בית המקדש את האלילים, עשו כל מיני עבירות נגד, הטבע, אין לזה שום סיבה, רק להרגיז. עד שבא יקים, לוקח את הרשימה של כל העבירות שעשו להרגיז, אין בהם את המקצוע. מה נשאר פה? מה נשאר אחרי שכבר את כל העבירות הכי חמורות עשו רק להרגיז, בלי יצרים, בלי תאוות, אלא להרגיז. זה לא כל כך פשוט, אנחנו קשה להאמין שיש מציאות כזאת. אבל אני מכיר סיפור שאמא קרא לבן שלה על שם אחד המלכים שכתוב עליו שהוא עשה, הרגיז את הקדוש ברוך הוא, בכוונה היא נתנה את השם הזה, לבן שלה, כמו שכתוב עליו. בכוונה, יש מציאות כזאת, שאדם, לא יודע, אני לא מבין את הפסיכולוגיה האנושית, אבל יכול אדם להגיע למצב כזה חמור. האדם הזה, יויקים, מסתכל ברשימה של כל החטאים. אבל הם לא יודעים את המקצוע. כמאי לא יד אל ארוזה, הם לא יודעים. הם לא יודעים את המקצוע. אני יודע, מה נשאר? עומד ומכריז, כלום איננו צריכים אלא לא רק, אלוקים נותן לנו את השמש, עכשיו נגיד לו, קח את השמש, לא צריך יותר את השמש של מה. שאלות, אז מה תעשה בלי שמש? יש לנו זהב ארבעים, זה משהו מלאכותי, אני לא הבנתי את הגמרא הזאת אף פעם, זה לא משנה. לנו יש פלורסנט וזה כלום, זה יכול לתת לנו פוטוסינתזה, זה יכול לחמם את כדור הארץ, כל הדברים הללו. לא שייך. שאל רב חיים, הוא רשע או טיפש? איפה הרשות כאן? זה הרי טיפשות. איך אפשר בכלל לומר, להשוות את השמש עם זהב פרווי. וגם זה של אותו, הרי זהב פרווי זה של הקדוש ברוך הוא. אז זה כבר נתן לנו, עכשיו כבר לא צריכים יותר אותו. עד כאן הוא נתן לנו, עכשיו נשתמש בזהב פרווי, לא צריכים את השמש שלו. עכשיו רק פעמים שאלה פשוטה מאוד, הוא טיפש. אפשר לא. לא טיפש, הוא רשע. מה רשע? וזה שהוא מגמד את הטובה האלוקית של השמש, שזה נותן את הפוטוסינתזה, זה נושן את החום, זה נותן לנו את ההיקף של כדור הארץ. כל מה שיש לנו היום, קשור באיזושהי צורה עם השמש. ולזרזל בזה, להשוות את זה לזהב פרווים, זה חצפה הכי גדולה. ללכת ולצמצם ולגמד את הטובה האלוקית, זה חצפה הכי גדולה. זה מעניין מאוד מה שהגמרא כאן אומרת. הגמרא ירדה כאן לעומק, מה זה נקרא כפיות טובה? עד כמה זה חמור, יותר מהכל. כפיות טובה לבורא עולם. לכן באמת הסיבה שחובת הלבבות מונה אותה כסיבה מרכזית לעבודת השם, שער עבודת האלוקים של חובת הלבבות, להכיר תודה לאלוקים. שער הבחינה של חובת הלבבות, של לראות מתוך הבריאה את האלוקים, אומר לראות את טובות הבורא, לא רק את האלוקים, את הגדלות של השם, אלא ביחס אליך, כמה זה חשוב. ופה נבין, אנחנו נסיים בסיפור של הגמרא על דיינים של עם ישראל. הם הבינו סוד, אמנם הגמרא מביאה את זה לנושא של שוחד, שהוא חד, שוחד, מה זה שוחד? הוא חד, הוא אחד עם הנידון, הוא לא יכול לראות לו רע, הוא מחפש לו רק לזכות אותו. שוחד זה בלשון שהוא נותן לשוחד עם אחד. נראה בגמרא כמה סיפורים שזה יעזור לנו להבין את הנושא הזה לעומק. אמרה בכתובות מספרת לנו על הנושא הזה של שוחד. לא שאנשים בכוונה נתנו שוחד. זה נובע מהשורש של הכרת הטוב למי שעושה לי טובה כלשהי. אפילו לא יודע ולא חושב, אבל קיבלתי טובה, אני חייב לו. הגמרא מתחילה לספר ככה. שמואל היה דיין בבית דין. המקום שבית דין היה, זה היה מעבר לאיזה נהר, או נחל, שהיה צריך לעבור עם סירה. הוא עבר איזה עם הסירה ועולה לחוף. בינתיים, מישהו רואה שהרב עומד, יוצא מהסירה, זה הגדה היא קצת גבוהה יותר מהמים, נותן לו יד לעזור לו, לעלות למעלה. זה נורמלי, כשאתה רואה אדם מבוגר, הוא צריך ללכת לטפס, אז אתה משאיר לו יד, והוא עולה, תופס את היד שלך ועוזר, אתה לא.
שאל אותו, מי אתה, מה אתה עושה פה? אני מחכה לך בשביל בית, אני, יש לי דין תורה היום, ואני פשוט נמצא פה, מחכה לך. הוא אמר, אני מאוד מצטער, אתה תזרם בירדן בדין אחר, נתת לי שוחד. הוא התכוון לתת שוחד. הוא קיבל טובה ממנו, אז הוא כבר מרגיש שאני חייב לו. כבר משבש לו את ה... זה לא הלכה, זה מידת חסידות, אבל מכאן אתם מבינים עד כמה הם ראו את נושא של הכרת הטוב. עוד כמה סיפורים יש בגמרא. סיפור שני, נוצה עפה על אחד הדיינים, נדמה לי רבי אליש. עפה נוצה עליו, לא שם לב על כובע, יש נוצה, זה לא יפה. אחד מהדיינים, אחד מהנידונים שם, רואה שיש נוצה על הכובע של הרב, הוא בא, הוא אומר, סליחה הרב, תציע את זה. הוא אומר, לך לבדין אחר, נתת לי שוחד. אז אתה אומר, עשית לי טובה כלשהי. אותו דבר היה שם הרוק מונח בבית הדין, הלך וכיסה את הרוק. היה דיין אחר גם לא הסכים. מעמדת מספרת יותר מזה. היה רבי שמואל, היה לו אריס. אריס זה הכוונה, אדם שעובד את השדה, מאבד את השדות שלו. והיה להם חוזה שכל ערב שבת הוא מביא לסל פירות. יום אחד הוא היה צריך להיות נידון אצל רבי שמואל. אז הוא אמר לעצמו, זה היה ביום חמישי, בדין היו יושבים בשני וחמישי, זה היה ביום חמישי. הוא אומר, מה אני צריך ללכת פעמיים? אני אביא את הסל פירות עכשיו. הביא לו את הסל הפירות עכשיו, הוא שאל אותו, למה הקדמת לבוא? הוא אומר, יש אני בקצת לבוא היום לבדין, להיות נידון אצלך, אז עבר לי על הזמן, הבאתי זה במקום ללכת פעמיים. ראשית כל הסיבה, לקבל את זה, לא רצה. הוא אוהב בזה שוחד. שניים, הוא הושיב דיינים אחרים במקומו, שהם ידונו אותו. כשהוא עבר ושמע את הטענות שלו, הוא הרגיש, אם היה טוען ככה, אז היה זוכה בדין. כפי שהוא טען, עלול להפסיד את הדין. אז הוא כל כך אמר לי, מה אני שלא נטלתי? אם הייתי נוטל שלי נטלתי, זה כך זה משפיע עליי. משהו הקדים נטלתי. מה קורה אם היה מאדם מקבל שוחד אמיתי? כמה זה יכול לשפש את דעתו של בן אדם? אנחנו רואים פה עד כמה בן אדם הוריד לו נוצה מהראש, חיסו רוק לפניו, או רצו להביא, הוא אומר, זה לא משהו חדש, את שלו רוצה להביא לו. ולכן, תבינו גם נקודה הפוכה. יש אמירה חריפה מאוד של החתם סופר, מאוד חריפה. מישהו עשה לו צרות. הוא שאל, אני לא יודע למה הוא עושה לי צרות, אף פעם עשיתי לו שום טובה. זה בדיוק הפוך ממה שאנחנו דיברנו. למה? בגלל שהכרת הטוב הוא כל כך מוטבע בבן אדם, אם בן אדם רוצה להתכחש לכך, אז הוא מחפש כל התירוצים לעשות הפוך. לכן אמר חתם סופר, שיש לזה תגובה בדיוק הפוכה לגמרי גם כן. שאדם אומר, וואו, זה, אני אתן לכם עוד יותר מזה. למי יש לנו הכי הרבה ביקורת? אתם יודעים למי? לאבא. למה לא נתת לי זה ולא נתת לאבא? ואם אנחנו... למה? הם היו רגילים לתת לנו. במקום שנכיר להם תודה על קצת כיבוד אביהם, זה גם כן חלק מתאים לטוב להורים. אבל שימו לב, מי באנו בטענות? לא נתנו לנו רשות לטיול, לא נתנו לנו כסף לאופניים או לכדורגל. תזכרו את ימי הנעורים שלכם. למי היה לנו הכי הרבה טענות? בדרך כלל להורים. למה זה לא נתנו לנו? למה זה לא נתנו לנו? זכרו את זה. אם לא נותנים הכרת הטוב, אז יוצרים את ההפך. כשאדם מתרגל גם לקבל, אז הוא חושב שהשני חייב לי. יש גם תוצאה, בעניין הפוכה לגמרי. כשאדם מתרגל לקבל ממישהו, יש סכנה גדולה. כשאדם הזה חושב, ויש סיפור, בירושלמי סיפור, ממש מפחיד קצת. היה רופא שהיה יודע את סוד השם המפורש. לפני מותו, הוא שאל אם יש עוד מישהו שאפשר למסור את הסוד הזה. אמרו לו שיש אחד מהמוראים שראוי לקבל את הסוד הזה, קרא לו. שאל אותו אם קיבלת פעם מתנה ממישהו. הוא אומר לו, אבל מעשרות, אני לוי, קיבלתי מעשרות. הוא אומר, אני לא אתן לך את סוד השם. למה? התרגלת לקבל, עכשיו אם לא ייתנו לך, אתה תכעס. ואם תכעס, אתה יכול להרוג אותו בשם המפורש, אז לא ייתן לך את סוד השם. מי שהורגל לקבל, בגלל זה שאנחנו גם לא נטפל כל כך הרבה טובות מהקדוש ברוך הוא, צריך לעבוד על זה, להרגיש באמת כמה...
חסד השם. אז מאותו רבי, לא יקבל את המסכות, זה ישן ציבה. לא נוגע, אבל את סוד השם המפורש, הוא לא רוצה לדעת. כיוון שזה רק יחידי סגולה, אחד בדור, הוא אמר, אני לא מוכן לתת לך את הסוד. זה מסוכן, אתה יכול לעוד להזיק עם זה. למה התרגלת לקבל? לא. אנחנו רגילים לקבל כל כך הרבה תורות מהקדוש ברוך הוא, זה גורם שאנחנו צריכים לעבוד על כך, להכיר מה זה טובת הכרת הטוב לבורא יתברך. זה מה שאנחנו לומדים פרשת השבוע. משה רבינו לימד אותנו, הוא לא היכה את היאור, לא היכה את הפרה הארץ, עד כדי כך צריך להכיר תודה. כי כל זה נועד להכיר תודה לקדוש ברוך הוא, וגם להכיר תודה לבני אדם. איך כל חיי המשפחה בנויים, אומר סטייפלר, הכרת הטוב, איש לאישה, אישה לאיש, הכל בנוי, הכרת הטוב. החברה חייבת להיות בנויה, הכרת הטוב, כי כל זה, לא, תודה לקדוש ברוך הוא.